נפגשנו. כן, אני גם הייתי אצל הרב לפני כמה שנתיים. הרב המחזיר בתשובה אלפים. הלוואי. אתה מזכה את הרבים? מאוד, מאוד. שקדוש ברוך הוא יברך אותך, ייתן לך הצלחה רבה. ייתן לך חיים טובים, שיהיה שם שמיים מתאהב על ידכם. שתעשו חיל ותאיר אור השם ברוך הוא, ותביא את הגאולה ותגלה אלוקות בכל העולם כולו. ייתן לך הצלחה רבה וסייעתא דשמיא, ויתברכו מהשמיים כל העוזרים והמסייעים אותך. ותמשיך להאיר את אור השם. אמן. הצלחה וכל העניינים כולם. אמן. ניתן לך גם דבש. אמרתם כל החי, ואתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום. אמן. זה גם לך, משלך. תהיה שמח. תהיה שמח ומשמח. אמן, אמן. תודה. תברך אותי גם לרפואה שלמה. אמן, אמן. רק אני אתחזק בעזרת השם. שכולם בעזרת השם. כולם יגיעו. אמן, אמן. כל לילה סליחות 2,000 איש ומחזיר בתשובה כי אין משהו. אמן, אמן. כל השם, אנחנו הכי גבוהים מכולם, שנזכה להתחזק גם. הכי גבוהים מכולם. הכי גבוהים. כמה השם ברוך הוא אוהב את עם ישראל. אתה יודע, אין דבר כזה יהודי רחוק מהשם ברוך הוא. זה אור השם שבוקע מכל נשמה. אי אפשר לדעת את הנשמות. מה זה נשמות ישראל? אנחנו לא יודעים את הנשמות ישראל. ואשריך שאתה, יש לך את הכוחות מהשמיים, אתה נשמה קדושה, שיש לך את הכוח לקרב את עם ישראל לאביהם שבשמיים. השם ברוך הוא יברך אותך, שתמשיך ותצליח ותעשה חיל וכל ההשפעות הטובות. שלך כוח הקדושה להשיב את כולם להשם יתברך. אמן, אמן. השם ייתן כוח לרע הבא. אמן, חיל לאמור. כל עם ישראל שכבר בגלל מלכות השם בעולם. הרב שגם צריך לפעול, שכבר השם ייקח את המחלה מן העולם. יבטל את כל המחלות, את כל האיסורים האלה, שיהיה טוב לעם ישראל ותחזק אותם, תיתן להם תקווה. לעם ישראל לא יהיו שבורים, הכי חשוב זה לתת תקווה, לחזק ולכנס את כל היהודים. לכן לא סתם אסתר אמרה את זה למרדכי. איך תכנס אותם, שיהיו מכונסים, הם כבר יהיו מלאים בתקווה. רק להתכנס, כשרק מתכנסים יש סליחות, יש תפילה, יש משהו ביחד, כבר מתמלאים בתקווה. ההתכנסות היא כבר התחלת דגאולה. רק כבר שיש סליחות במניין, יש תפילה במניין, זה כבר הרגשה של תקווה, יש לאנשים הרגשה טובה. מרגישים את השכינה, זה הלך כנוס את היהודים שהם התחזקו, יש תקווה, שביחד יש תקווה. תקיל אותם, תחזק אותם, זה כבר לבד יחזק אותם. שיהיה לכולם תקווה זה הכי חשוב. התקווה זה הכי חשוב, שאין שום ייאוש בעולם כלל. כל כך הרבה נשמות תלויות ברב. זהו, גאולה כבר. אמן, אמן, עוד השנה. כל עם ישראל מכירים את הרב. זהו, צריך עכשיו, זהו, גאולה כבר. נכון, צריך את הגאולה. אמן, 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 אמן. יישר כוח גדול הרב, תודה. תצליחו ותעשו חי. אמן, יישר כוח הרב. זהו, שכבר יהיה גאולה, שיש כוח לרב, ואללה, ואללה. יש שמחה שיש אין נשמה כמוך. תודה רבה, תודה רבה. תעשה חיל, תאיר אור השם, כל הכבוד. השם עמך גיבור חיל. אמן, אמן.